אחד מגע, נראה מטוס, מיד נעדכן ויואי. קיבלתי להודיע מה אתה רואה. תשמע, שאני יכול להספיק לפתוח. כן, חידשתי מגע ואני מגע איתך. כמה תקיף? המשיכי תקיף. רשאי אש חופשית. ברמה קיבל, רשאי אש חופשית על מטרה... רות להודיע. שתיים, אני נכנס לביצוע... שתיים מגע. אחד שיגר. אחד שיגר. מטרה נפגע. מטרה נפגע. יש זיהוי ודאי, ובהמשך אני אלך להפלה. עוד בוודאי שראית כאן נח משולשת? קרול, קבינט. קבינט. רות, תודיע טיל באוויר. רות. קבינט, טיל באוויר, מיד התכונה לביצוע. אלטיטוד, אלטיטוד. קבל, יש הפלה מקבינט אחד.